ניתן לעשות בפיוז'ן אפקט שאפשר לשלוט בו ממסך העריכה מבלי להיכנס לפיוז'ן. בואו נעשה לנו אפקט של זכוכית מגדלת, נראה איך משתמשים בו דרך מסך העריכה, ועל הדרך נלמד עוד כמה דברים. בואו נראה איך אנחנו בונים לעצמנו אפקט שאנחנו יכולים להשתמש בו בעריכה של דה וינצ'י. יש לנו פה בעצם רקע לבד, בואו נוסיף עליו פיוז'ן קומפוזישן. ניכנס אל הפיוז'ן, נביא לנו מדיה אין, ונביא טרנספורם, נחבר ביניהם. במדיה אין אנחנו צריכים שהוא יהיה בקראונד, ואז הוא מביא לנו מהטיימליין את מה שמתחתיו. בשכבה 2 אנחנו רואים את הפיוז'ן קומפוזישן, בשכבה 1 מתחת אנחנו רואים את הרקע, כלומר נקבל את הרקע. טרנספורם אנחנו רוצים להגדיל אותו, אבל אנחנו רוצים גם להגביל את הגודל. אנחנו רוצים שיהיה לנו גם שוליים, נכפיל את הריבוע של המאסק, נעשה קופי ונעשה הדבקה כאינסטנס. אינסטנס זה בעצם עותק של נוד, אנחנו מזהים אותו על ידי החיבור בין הנוד המקורי לנוד המועתק עם קו ירוק דק, ובעצם הוא מאפשר לנו להשתמש באותו נוד, אבל לנתק מהמקורי הגדרות מסוימות ולשנות אותם. במקרה הזה נשתמש בנוד המקורי במאסק במצב סוליד, על מנת לקבוע את הגודל של הזכוכית מגדלת, ונשתמש באינסטנס על מנת לייצר את המסגרת ולקבוע את האובי שלה, את הצבע שלה ועוד פרמטרים נוספים. עכשיו בעצם זה וזה הם אותו דבר. בואו נפריד, כי אנחנו לא צריכים את הכל אותו דבר. בעצם אנחנו צריכים את הסוליד להפריד ונוריד ממנו את הסימון. עכשיו אנחנו צריכים להפריד את הבורדר ווידס כדי שנוכל לשלוט בעובי שלו. דבר הבא שאנחנו צריכים זה להביא בקראונד שהוא ישלוט לנו בצבע, לחבר ולעשות מרג'. עכשיו כשאני אגדיל את ה-border width אנחנו רואים שיש לנו אותו גם פה. לעומת זאת, אם אני הולך לרקטנגל הראשון ומשנה דברים, זה משפיע על שניהם, וכבר בעצם יצרתי את הזכוכית מגדלת. עכשיו איך אני הופך את זה למשהו שאני יכול להשתמש בו דרך העריכה? אני מסמן את הכל חוץ מהמדיה אאוט, כפתור ימני ומקרו. קרייט מקרו, ואז יש לי את הרשימה המפחידה הזאת. בעצם מה שאני רואה ברשימה זה את כל הנודים שהשתמשתי בהם ואת הפרמטרים שלהם. עכשיו כל נוד שאני ארצה שתהיה לו שליטה דרך המסך עריכה, בעצם אני צריך לסמן. אז בואו נתחיל. יש לנו את האינסטנס של הרקטנגל הראשון, שזה בעצם הבורדר. בעצם פה אני צריך רק את הבורדר width. אפשר לשנות את השם, אם רוצים, נשאיר אותו כמו שהוא. background זה בעצם הבקראונד הזה, הוא קובע לי את הצבע של הבורדר. עכשיו יש לנו את הבקראונד 1. background 1 זה בעצם הצבע של הבורדר, ובעצם אני רוצה את כל השליטה של הקולור, בואו נסמן את כולם. ככה אני מאפשר גם גרדיאנטים וכל מיני משחקים של הצבע עם בבורדר. נסגור את זה שיהיה לנו שוב נוח בעיניים, ונעבור למרג'. במרג' אנחנו לא צריכים לגעת. ברקטנגל 1, רקטנגל 1 זה בעצם כל הגודל והצורה של הזכוכית מגדלת, של ההגדלה. אנחנו צריכים פה את ה-width ואת ה-height, את ה-corner radius, את ה-angle, את הזווית, וזהו. נסגור אותו. בטרנספורם אנחנו לא צריכים כלום, במדיה אין אנחנו לא צריכים כלום, ובלפט רייט אנחנו לא צריכים כלום. עכשיו נקרא לזה בשם, נגיד mag glass,
נלך לשלוש נקודות פה בצד ונעשה save as, נשמור את זה על הדסקטופ. עכשיו אנחנו צריכים ללכת לאפקטים, לפתוח את המקום שבו אנחנו רוצים שיהיה האפקט, נאמר שתחת אפקט, אוקיי? אני לוחץ כפתור ימני ואומר לו show folder, אוקיי? אתם רואים פה שאני כבר שמתי את זה, אבל בעצם מה שיש לנו לעשות זה להעתיק את הקובץ מהדסקטופ אל הספרייה שהוא פתח לנו, ובעצם מרגע זה זה נמצא לנו תמיד פה. במגלס. אוקיי? עכשיו אני יכול להשתמש בזה בשתי צורות. אחת זה לשים את זה ישירות על הקליפ. נמחק את זה. דרך שאני מוצא שהיא יותר נוחה בעיקר לשימוש בזכוכית מגדלת, שזה האפקט שבנינו. לעשות adjustment clip. ועליו לשים את המגלס. ואז יש לי דרך נוחה גם לשנות את איפה אני רוצה את ההגדלות. אני יכול אולי להוסיף על זה פייד. אתם רואים שיש לנו פה את כל הפקדים שבחרנו, ואפשר כמובן לשלוט בהם. אני יכול לעשות למשל, אני יכול למשל לעשות אנימציה לקורנר רדיוס. ניקח פרם ראשון. ניקח פרם ראשון, נעשה קורנר רדיוס, וניקח כמה פרמים קדימה, נעשה ככה, ובעצם יש לנו אנימציה לזכוכית מגדלת. אפשר להגדיל ולהקטין, בדיוק כמו שראיתם בדוגמה. אני יכול להזיז את המיקום של מה שאני רוצה להגדיל. ואני יכול כמובן לבוא לפה, יש לי כל מיני פקדים, אני צריך את הפיוז'ן אוברלייז, ואז יש לי שליטה דרך גרפית נוחה להעביר את כל הדברים.